שלום לכולם, היום אני הולך להראות לכם איך לקחת את התמונות בתוך ערכות הנושא שלכם. זה בעצם, יש לך ערכת נושא עם תמונות במחשב, במסך, לדוגמה, שלי זה התמונה הזאת, היפה הזאת, של הערוץ. אז בעיקרון לכם יש כל ערכת נושא אחרת, אתם רוצים לקחת את התמונות, היום אני אראה איך לעשות את זה. טוב, אז בשביל לעשות את זה, זה תהליך ממש קל. דבר ראשון, צריך ללחוץ מקש ימני ואתם אישית כדי להיכנס ללוח הבקרה לערכות נושא. הנה, ככה זה נראה. זה בווינדוס 7, בווינדוס 8 ב-10 זה בערך אותו הדבר, אבל יש גם בהגדרות את זה. יש לי פה 1, 2, 3, 5 ערכות נושא. רובן, כולן, הורדתי מהאינטרנט. אתם יכולים ללחוץ כאן, לקבל ערכות נושא נוספות באינטרנט כדי להוריד עוד מה שנראה לכם. יש את אותו קישור גם, אני אשים אותו בתיאור של הסרטון, וכאן, זה אותו קישור, הנה, פותח אותו הדבר. בעיקרון יש כאן מלא ערכות נושא, יפות מאוד. הורדתי את מה שאני אוהב, ואתם יכולים לאהוב דברים אחרים. אז בעיקרון אתם יכולים להוריד, ועכשיו אני אראה איך לשמור את זה כתמונות, שתוכלו לעשות איתם מלא דברים. טוב, אז זאת ערכת נושא שהורדתי מהאינטרנט. סתם, הנה, אני לוחץ עליה, ואז ראיתי את זה, פשוט משנה לי את כל ערכת נושא שלי בשולחן העבודה. זה ערכת נושא כזאת יפה שהייתה לי פעם של מים כחולים. אז היום אני אראה איך לקחת ממנה את הקבצים. אז בזמן שיש לכם את ערכת נושא ואתם צריכים להיכנס בחזרה ללוח הבקרה כמו שעשיתי קודם במקש ימני ואז אתם אישית. כשאתם בלוח הבקרה אתם צריכים להיכנס לרקע שולחן העבודה כאן, ואז ללחוץ במקש ימני על כל אחד מהתמונות שנמצאות בערכת נושא. אני אלחץ הראשונה, ומתי שאתם עושים את זה תלחצו על מאפיינים, או לא, על תצוגה מקדימה. עכשיו תלחצו על שוב במקש ימני ופתח מיקום קובץ. עכשיו כמו שאתם רואים זה פשוט לקח אתכם לתיקייה סודית שבעצם נמצאת עמוק בתוך הדיסק המקומי שלנו, שפה בעצם נמצאים כל התמונות בערכות נושא שלנו. הנה, אפשר גם דרך זה גם להגיע לערכות נושא אחרות. חוזרים כמה אחורה, הנה לדמס, פה יש את כל הערכות נושא אחרות שמותקנות לנו כבר. אז לכל אחד יש את התמונות משלו. הנה זה של Watch Dogs לדוגמה, וזה של יערות. אתם יכולים פשוט לקחת את זה. הנה סתם, אני אקח את הדוגמה שלי, פשוט אקח את זה, להעתיק את זה לשולחן העבודה, ובעצם עכשיו אתם יכולים לגשת ככה פשוט כתמונות, לפתוח את זה כתמונה, לערוך את זה, לעשות את זה מה שבא לכם. וזהו, זה המדריך. תודה שצפיתם, ונתראה במדריך הבא. ביי.